נשמע, מה קורה? מה שלומך? השם. וואי וואי וואי, איזה אווירה, איזה יופי פה. מהמם. אופה. אז מה שלומך? רגע, אני יכול ככה? אז אתה פותח, כן, תתרווח. מה אכפת לי? אז אולי נעשה את זה פה וזהו. כן. עדי היקר, מה שלומך? תודה שבאת, אתה פותח לנו את המסע הזה של... אני פותח את המסע הזה? כן. אני מצטער, אני הולך, אני לא יכול לפתוח מסעות פה. יש לנו, הגענו לעונה חדשה, ואני שמח שנתחיל איתך. אנחנו מתחילים עם תוכנית מיוחדת לפסח, חג הגאולה. איזה כיף. אנחנו נדבר קצת על יהדות, על יידישקייט ועל קצת על מוזיקה. כן. אתה אחד האנשים הכי מוכשרים בתעשייה, ככה תודה, ידוע. תודה, תודה. יאללה, בשם השם נעשה ונצליח. קדימה. שלום לכם, צופים יקרים. חזרנו לעוד תוכנית של בסלון של אמירן, והפעם אנחנו מתחילים עונה חדשה, ברוך השם, עם האומן הידוע, היקר, ששמו הולך לפניו, עדי ליאון, מוזיקאי ענק, מה שלומך? ענק לא הייתי אומר, אבל מוזיקאי, בסדר. יפה, יש לי המון על מה לדבר איתך, אבל בואו נתחיל, אנחנו בחג הגאולה וזה, נחזור לזה עוד מעט, ממה הכל התחיל אצלך במוזיקה? תספר לי, באיזה גיל, מתי? טוב, אז אני יכול לספר לך ככה בקצרה, כי כבר דיברתי על זה באריכות פעם, פשוט קיבלתי קלמר מתנה שמנגן, בתור ילד, התחלתי לנגן, להוציא מזה מנגינות, ההורים שלי שמעו, והשאר הדבר הזה התחיל לזוז קדימה, למדתי בקונסרבטוריון כמה שנים, אחר כך התפתחתי עם זה, התחלתי להופיע בכל מיני מועדונים קטנים, וכתלמיד בבית ספר, בעצם הייתי, כבר המנהלים ראו את כאילו את ה... אני לא אוהב להגיד כישרון, אבל לא משנה, הם ראו איך שאני מנגן ואת המוזיקה שלי, והם פשוט פתחו לי אודיטוריומים בבת ים, שכל מיני בתי ספר היו באים לשמוע אותי מנגן שירים שהיו לעתים של פעם. אני מדבר איתך, הלהיט הכי גדול היה, בן האדם, הוא רק בשר, אתה זוכר את זה? כן. זה היה הלהיט מספר אחד במדינה, תראה כמה אני עתיק, כאילו אין דברים כאלה. אז כן, וככה התפתחנו, והגעתי לזמרים כלשהם, והיום אני מנהל מוזיקלי של אייל גולן כבר 15 שנה. איך זה לעבוד איתו? אייל, קודם כל, בחור מיוחד. בחור מאוד מאוד יהודי וישראלי בדם שלו. אני לא יודע אם מותר להגיד, אבל ימני שחבל על הזמן. כן, ברור שמותר. אתה יודע, הם לא אוהבים להיות בצד הפוליטי. אני חושב שדווקא ההפך, צריך להגיד תמיד את הצד שלך, את הצד היהודי שלך, איפה אתה נמצא במקום. ואני יכול לספר לך שהוא כבר הכניס איזה שני ספרי תורה, אם לא יותר. וואו. כן. מדהים. עם מסיבות מאוד מאוד גדולות, ואחת לזכר סבא שלו, ואחד אני לא זוכר למה. הוא הראשון שלקח אותי לאומן, ומאז אני נוסע כבר 14 שנה. אני חייב שתספר לי על התופעה הזאת. אז... אני לא זכיתי, ובבקשה... אז תראה, אני הייתי גם כמוך, בשבילי זו הייתה תופעה לפני 13-14 שנה, ואמרתי לעצמי, עכשיו אני אלך לרקוד משוגעים ככה ברחוב. ובאמת נסעתי פעם ראשונה, יש משהו מאוד קוסם בפשטות של הפשטות של הפשטות שאתה נמצא שם, אל מול ההרגשת קודש שאתה, אי אפשר להסביר אותה, אתה מרגיש את זה בגוף שלך. לא סתם אנשים חוזרים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אני לא יכול להעביר לך את מה שאני מרגיש שם, זה פשוט... תנסה, כי אני מתחנה לאנשים, אני רוצה שיסבירו לי מה הם מרגישים. בוא אני אגיד לך, מקרה שקרה לי באחד השנים, זה, אני פשוט לא הבנתי את הדבר הזה. היה מקרה מסוים שככה טיילתי ברחוב בלילה באומן, באחד הימים שהייתי שם, ואתה יודע, לפני הציון באים, הולכים אנשים, באים, הולכים, ואני עומד בצד ככה ומסתכל ככה, ובהבזק של כמה שניות, כן, אני לא יודע איך להסביר לך, אני חשבתי שאני הולך להשתגע ואני לא חוזר משם. הרגשתי מן איזה בום בתוך הגוף שגרם לי לצחוק ולפקוט ביחד. מה אתה אומר? במשך אולי 10 שניות, ואני הייתי בטוח שבתוך הבכי והצחוק, אני אומר לך עם דמעות ובכי וצחוק, ואני הייתי בטוח שהשתגעתי. ובגלל שלא נתתי לזה לזרום, מהפחד שאולי השתגעתי באותו רגע, פשוט עצרתי את זה או שזה נעצר מאליו, זה אחד הדברים הכי מוחשיים שעברתי שם. מה אתה אומר?
עוד משהו שאני יכול לספר לך, שאין פעם שחזרתי משם ולא חיכתה לי איזו מתנה גדולה, כמו כאילו חזרת משם, קיבלת אור מאוד מאוד גדול, וזה ידוע שאתה חוזר משם עם איזו מתנה. יש המון המון דברים, נקודות שאני יכול לספר לך, למשל, אצלנו במשפחה יש לי 4 אחים, שלכולם כולם יש רק בנים. אוקיי. Okay. גם לי יש 2 בנים. בלי העניין. ואני אמרתי שאני רוצה בת, לא יעזור כלום. Okay. ואני אומר לך שנסעתי במיוחד נסיעה לבקש ממנו שיעזור לי, שידבר עם השם יתברך, שישלח לי בת, ואני נמצא עם הבת היחידה במשפחה שלי. די. כן? המון בנים יש לנו במשפחה, והיא הבת היחידה. וזה, אני מאמין בלב שלם שזה עזר מאוד. אתה הראשון, אתה יודע, שאלתי המון חברים, יש לי המון חברים, כי מתי אני מגיע לשאלה הזאת? ערב ראש השנה. אני אומר לה, בחיית, זה כל כך חשוב לכם לעזוב את ארץ ישראל ואת המשפחה? אומר לי, אתה לא תבין. אני אומר, אבל אני מתחנן, תסבירו לי. כי כל אחד שאני פוגש אומר לי, אתה הראשון שנתת לי ציור מוחשי, שאני אומר, עכשיו אני מבין. תראה, כמובן שאם האישה מתבאסת מזה ולא מסכימה או שזה קשה לה, אין לך מה לעזוב אותה, אבל אני נשבע בלב שלם, מוכן להגיד את זה פה, שאשתי אומרת לי כל שנה, סע, תהנה, תתברך, כל שנה. זה מאוד מעניין, אני אגיד לך... אבל עכשיו אין לי לאן לחזור לשם. מה עושים? פירקו את אוקראינה, אלוהים. פירקו אותה, אני מכיר את כל המקומות, אני אומר לכם, כי כשאתם נוסעים לשם, לאוקראינה, זה בעצם לפני אומן, יש המון המון קברי צדיקים שאתה מטייל. אני יום אחד עשיתי 3 ימים בוואן עם חברים, רק המקומות האלה של המון המון... הרגשת בעוד מקומות כאלה, כזה קדושה ושפע? תראה, יש את הבעל שם טוב, שם נהניתי מאוד מאוד, גם כן ציון מדהים, אבל אי אפשר להסביר את ההרגשה אצל רבנו, נקרא לזה ככה, שזה באמת, תשמע, אני לא בא מהעולם הדתי, אני לא דתי. אבל אתה יודע מה? אתה דתי יותר מהרבה אנשים שאני מכיר. אוקיי. אתה רוחני. מאוד רוחני. אנחנו תמיד חושב שדתי זה מי שנראה כך וככה, או זה. אני מתפלל 3 תפילות ביום, אני הולך המון לשיעורי תורה. וואי. ברוך השם, התחלתי לשמור שבת בחצי שנה האחרונה. בזכות מה? בזכות זה שאמרתי לעצמי, אם אני עושה את כל הדברים האלה ולא מקבל עדיין את שבת, איך זה יכול להיות כאילו, אתה מבין? אני כבר בתוך התורה ממש... תפילים, שיעורים, שחרית, מנחה, ערבי, הכל אני נהנה מזה. בוא ננסה שבת, בוא ננסה. בסדר, כיף לי. אני לא אגיד לך שאין רגעים קשים, שלא יבואו ויגידו לי, השבת זה רק ליטופים ועונג, ובאמת עונג, אבל עדיין אני צריך לעבור עוד קצת זמן כדי שאני אגיד לך, תשמע, 1,000,000%. זאת האמת, אתה מבין? כי יש נקודות שהן באמת קשות. אני הייתי רגיל לראות טלוויזיה, הייתי רגיל, אתה יודע, בשבת לצאת קצת עם הילדים, יש לי ילדים, הם היו ילדים קטנים, יש לי עדיין ילדה קטנה, אתה יודע, אני לא צריך להגיד לכם מה זה ילדים קטנים בשבת. ועכשיו, ברוך השם, זה מסתדר, ובוא נראה מה יהיה. אני אגיד לך מה יהיה. כן. תקרה לך מאוד מאוד מהר. תראה, בעצם שבת היא באה לתת לנו דוגמית על חיי העולם הבא. עכשיו, התפקיד שלנו, להשיג את הכיף הזה הרוחני כבר פה. מי שיזכה להשיג אותו פה, אז ייהנה בכל העולמות בהמשך. זה מאוד קשה. צריך המון, עשרות שנים לפעמים להשיג את זה. אבל אתה תשיג את זה מאוד מהר. אתה לאט לאט תבין שהעונג, שהדברים שאתה חסר לך, בעצם הם הלא חשובים בשבת. כן. ושבת בעצם לאט לאט, ברגע שמורידים את הדברים שפחות חשובים, זה תהליך מאוד קשה לי. אני עדיין מנסה לעבוד על זה. ואז בשבת אתה תראה שהרוחניות, האפס מעשה של מה שדברים שאתה עושה בכל שאתה עושה בשבת, פתאום אתה תרגיש לאט לאט התעלות שאתה תחכה ליום הזה, וזה נותן לנו הכנה, כי בעולם הבא כל הימים הם שבת. כן, אז אדם יודע. שיצליח להשיג פה את ההנאה הקטנה הזאת כאן, יהיה לו את האפשרות ליהנות אחרי זה. אתה יודע למה זה קרה לי, שהיה לי קשה לשמור שבת? כי כל פעם עלו לי השאלות האלה ולא יעזור כלום. אני פשוט אמרתי לעצמי, אני מפסיק לשאול, מתנתק לא, מה... לא, תשאל, זה טוב. לא, זה לא טוב. אני אגיד לך למה, כי אני חושב גם שאני צודק. אז זה בעיה. אתה יודע מה, אני מבטיח לך שאני רואה צדיק בהתאבות. באמת אני אומר לך. כי יש בגדים חיצוני ויש נשמה. כן. הנשמה שלך מרגישה לי ככה. נכון, אתה צודק. ודווקא בגלל השאלות האלה, אתה תגיע מאוד רחוק. עכשיו תראה, צריך להבין כל דבר למה אסרו אותו. אני נולדתי בבית לא דתי.
במהלך החיים ההורים חזרו בתשובה, וזה היה בגיל קטן, למדתי לא לשאול שאלות, עושה עיוור. אבל היום אני הרבה דברים רוצה להבין. אני לא רוצה להבין כי אני אומר אני רוצה לעשות, לא, אני לא עושה בשבת. אני התרגלתי, אני רוצה להבין את המקור. אז אורי, אני הגעתי למצב הפוך ממך. אני רוצה... להבין. לא, אני רוצה לעשות נעשה... וזהו, לא רוצה, תראה, השאלות עוד יותר מבלבלת אותי, לא רוצה את זה. אוקיי, אז אני אכוון אותך לשתי דברים, תבדוק, ואני מוכן לבדוק, אני מוכן גם ללמוד איתך את זה, בכיף, ביחד, למה אסור תחום שבת? מה אכפת לקדוש ברוך הוא? שאנחנו הולכים יותר מ-2,000 אמה במקום לא מיושב למשל, למה? כן. למה? יש בזה עניין. ברור שיש עניין. אני למדתי שלפעמים חפרתי במשהו, ראיתי דברים שעכשיו אני אומר, עכשיו אני מבין, לא כל דבר אנחנו יכולים להבין. אני רוצה רק לבקש בקשה אחת, תבטיחו לי שאם בסוף מתירים קורקין, אני רוצה שזה יהיה על שמו. פסק, הקורקין הקדיון על שם עדי ליאון. יאללה, סגור. אני רוצה, אבל תשמע, אני מציע לך באמת, כן. אני חקרתי כמה דברים, שאלתי ולמדתי, פתאום הבנתי, לא כל דבר הוא גשמי, יש דברים שהם קצת מעבר, בממד אחר, זאת אומרת, אני מבין מה זה עושה. אז מה, תראה, אני רואה אותך, אני חייב לעשות איזו התנחתה מוזיקלית. כן. אחד השירים שהכי מזוהים, זה מעניין, יש לנו עשרות שנים, מאות שנים של מוזיקה יהודית, ואנחנו בחג הגאולה, ניסן ופסח, ודווקא אחד השירים שהכי מזוהים היום, וזה כל כך יפה שהוא פרץ את גבולות הז'אנר הדתי, זה "והיא שעמדה", של יונתן רזל. וואי, איזה שיר מרגש. ואתה מקודם אמרת לי שאתה מאוד מאוד אוהב אותו. תראה איזה... יש משהו בלחן הזה שהוא כל כך, הוא ממש מרגיש שאתה מתרומם איתו, ממש. יש משהו בתווים, במהלכים, מי שמבין מוזיקה כמונו למשל, מבין שהמהלכים המוזיקליים, האקורדים שלו, הם כל הזמן נעים לך ככה, מלמעלה למטה, למעלה למטה, ביחד עם הקולות שלהם, והמוזיקה הקונצרטית שעשו בהופעה חיה שם, נכון. פשוט... אין מרגש מזה, ממש. תשמע, אתה יודע מה אותי מרגש יותר ממה שאמרת בוודאות? אתה יודע מה רגש אותי? אני, בז'אנר שלנו, החסידי שאני, ובז'אנר שלך שהוא, הקוויינו, הלא דתי, אבל היום כבר אין, היום להופעות שלכם מגיעים כולם, נכון. וגם כבר להופעות של יותר זמרים שהם כבר נחשבים כמו אברהם נכון. פריד, דיברנו נכון, מקודם, באים. יש פה איזה לחן סוף סוף, שפונה לכולם, שהמקור שלו, בוא נקרא לזה לצורך העניין, התחיל בגלגלץ ופרץ את כל הזה, והלוואי ויהיו עוד שירים כאלה, הלוואי שדתי, חרדי וחסיד וליטאי וספרדי וחילוני ודתי ישירו ביחד. כן, אבל אתה יודע, אתה אומר הלוואי, אבל אני חייב להגיד לך שהתקשורת הכללית, כולל הרדיו, לא מפרגנת לכם. למה? כי אני לא יודע, הם לא מתחברים אליכם, הם לא חושבים שאתם איזה אישיו, ככה אני רואה את זה. מה גם שברוב המקרים הדעה השמאלנית, השמאלית, לא מתכתבת עם הדעה הדתית הימנית. וזה מה שגורם לעניין. אני למשל ממש מתפלא שהם לא מסקרים למשל הופעות של אברהם פריד. אני ראיתי הופעות של אברהם פריד, לא פחות, לא מאייל גולן, לא משלמה ארצי, ואם לא יותר לפעמים. זה משהו עולמי הבחור הזה, ועוד זמרים כמובן. ואני חושב שזה כן צריך שיפור פה. צריך יותר לחבר, יותר לקחת... העם הדתי, העולם הדתי הזה, זה אנשים כל כך מתוקים, כל כך טובים, רק במלחמה הזאת, ראינו מה זה חב"ד. מה זה אנשים שלא עוזבים יהודי אחד. בגולה. ונשארים אחרונים לסגור. נשארים אחרונים. אין כאלה אנשים. איך אפשר בכלל לקעקע אותם כל הזמן בתקשורת? איך אני רואה את זה? אני סוגר את הטלוויזיה. אני ממש מתעצבן. אז אני נותן לך קונטרה, ואני אומר שלפעמים אני רואה אותך, איך אתה מדבר, ואני אומר, אלוקים, תודה רבה שאתה ועוד אנשים כמוך נמצאים כן. ומשמיעים את הקול הזה שחסר לנו. אז אתה צודק, קודם כל ותודה, תודה. תודה לך. אנחנו משתדלים מאוד לעשות את זה, אבל להגיד לך שנותנים לזה במה, גם לא נותנים לזה במה. לאט לאט. לא, אבל אני לא מחכה לבמה, אבל אני לא מחכה לכלום. היום יש אינטרנט, יש יפה. ערוצים חופשיים, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. זהו, לא צריך... לפחד מאף אחד, תחיה איך שאתה רוצה, תעשה מה שאתה רוצה, הכל טוב. כל עוד אתה יהודי, בדם, ימין, אמיתי, זה מה שצריך להיות. ככה אני רואה את זה. השיר הזה מוקדש לך. תודה. שעמדה לאבותינו
שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד לך עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו, והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, יש את זה לאחינו באוקראינה, שעמדה... ליהודים באוקראינה, ליהודים באוקראינה. נכון, שיבואו בקרוב. נכון. שלא אחד מלבד עמד עלינו לחלותינו, עומד עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא עם הצילנו, עם הצילנו, מיד לכל הנחמנים ידידינו, מה הם יעשו מעכשיו? התפללו בראש השנה קודם כל עם המשפחות שלהם, ואני חושב שהם פשוט יחשבו שהם נמצאים שם באותו רגע, והתפללו גם לכיוון של ירושלים וגם לכיוון של רבנו בראש השנה, שאמר ראש השנה שלי הוא הכי גדול בעולם, ויש בזה עניין מאוד מאוד גדול. מה שמדהים בשיר הזה, הקדוש ברוך הוא מצילנו, מי שיתבונן במילים, זה לא יאמן שכל פעם באמת יש איזה צורר שבא עלינו לחלותינו. אין פעם אחת שאני זוכר מבני ישראל עד היום, תשימו לב, שכל פעם מחכה צורר להשמיד אותנו. נכון. עוד לא נפטרנו מהדבר הזה, ובעצם זאת הגאולה. אנחנו ניפטר מהדבר הזה רק שיבוא המשיח, לא יעזור כלום. כי עכשיו זה איראן האחרונים שרוצים לחלותינו. אני אומר לך שאחרים יבוא עוד אחד, אם ברור. לא יהיה. ברור. אם לא יהיה, זה כאילו נדבק אתה בנו. אתה יודע משהו מעניין? למדתי לא מזמן בגמרא משהו מטורף. אנשים שואלים, תגיד, עזוב אותך, מי אמר שמה שכתוב שם זה נכון? תקשיב קטע. במסכת עבודה זרה, אתה אומר איראן. כתוב שהפרסים יהיו עד הרגע האחרון של בוא המשיח. וכתוב גם ארבע מעצמות. וואו. כתוב שתיים לא יהיו ושתיים יהיו. וזה מדהים. אומר לך הגמרא לפני 2000 שנה, כותבים שבימות המשיח, יושב הקדוש ברוך הוא עם ספר תורה בחיקו, ואומר, בבקשה, תפדל, מי שרוצה, חושב שמגיע לו שכר, שיפנה אליי. אז כתוב שם, לפני זה הגמרא מספרת על ארבע מעצמות שהיו בעולם, שכל אחד מהן, באותה תקופה שלטו בכל העולם. אז אומרים, זה הבבלים, זה הפרסים, זה הרומים וזה היוונים. אוקיי? כי באמת כל אחת מהם שלטו בכל העולם תקופה ספציפית. הם היו מעצמות. ואז בסיפור, הגמרא מגיעה לסיפור של, שבאחרית הימים, שאומר הקדוש ברוך הוא יושב, ואז הגמרא מספרת שבאים הפרסים ובאים הרומים. אז הם אומרים, מגיע לנו, אנחנו עשינו כבישים לישראל, אבל הוא אומר, טיפשים, אתם לא עשיתם את זה לישראל, עשיתם את זה לכם. אז הגמרא שואלת, רגע, רגע, אבל אמרת שהיה ארבע מעצמות. למה הגמרא אומרת רק פרסים ורק רומים? אז הגמרא עונה, כי אלה לא יישארו לעתיד לבוא, ואלה כן. עכשיו תראה, עדי, איפה יוון? מה זה יוון היום? נמחק. הגמרא אמרה, לפני 2000 שנה שהיא תימחק. איפה היום? בבל, שזה בעצם עיראק. הגמרא אמרה, לא אקטואלים, לא יהיו. אני שואל אותך, עדי, איך הגמרא ידע לפני 2000 שנה שהפרסים
והרומים, שזה בעצם הנוצרים, יישארו עד הסוף. יפה או לא? יפה. אני חזר אליך את זה. זה לא רק יפה, זה מדהים. ובכלל... זה אומר שהפרסים איתנו עד הגאולה. זה מדהים. הגמרא אומרת את זה. תראה, זה נראה, הם לא הולכים. זה נראה ככה. אני לא מאמין שבארץ ישראל פה כרגע, בנקודת זמן הזאת, אני מרגיש שהממשלה פה לא עושה כלום נגד האיום המטורף הזה. זה כאילו אלוהים שם להם עיוורון. כאילו משהו גדול עומד לקרות פה, ואני מוכן להתערב איתך, אני מרגיש את זה בעצמות שלי, שלא יעזור כלום, בסוף יעוף לפה הטיל, אם אנחנו לא נתחיל להתעורר, אנחנו יודעים, אבל לצערי לא יכולים לעשות הרבה, כי רק הממשלות, ומשהו מרדים אותם ומעבר אותם. למה? אני חושב שיש לי, אני חושב שיש לי סיבה למה זה קורה. כי אני חושב שהם יותר מדי, המחשבה שלהם היא פלורליסטית, היא רוצה שלום באמת כנראה, אבל הם לא מבינים באמת מי עומד מולם. יפה. הם לא רואים את זה. אנחנו משום מה כן מצליחים לראות את זה. אז מה לדעתך יקרה בגלל הקיצוניות המצב הזה שהגענו? אני אגיד לך, אני בכל דבר מחפש קרן אור. אז אני חייב להגיד לך שאתה מחפש קרן אור, אני לפני זה רואה את השחור. רואה את השחורות. כי אם אני לא אראה את השחורות, איך אני אמצא את הקרן אור? אז אני אקח אותך, אני מנסה לקחת אותך כיוון הלבן. אני חושב שהקדוש ברוך הוא שם אותנו בתקופה, ופתח לנו את הים, שנראה את האמת, איפה כל אחד נמצא. אנחנו רואים את האמת. כן, אבל שכל עם ישראל, שגם אלה ש, אתה יודע, בגמרא כתוב שרבי מאיר, אשתו אמרה לו, היה לו בשכונה שלו ארסים. כן. שפשוט ימללו לו את החיים. כתוב גם בגמרא, לפני 2000 שנה, גם היו את הארסים של פעם. כן. אז אשתו שמעה אותו מתפלל שימותו. אז אשתו עצה אותו, למה אתה אומר שימותו? לא כתוב, איתם הוא חוטאים מן הארץ, איתם הוא חטאים מן הארץ, תתפלל שיחזרו בתשובה. כן. הוא אומר, וואלה, את צודקת, התפלל שיחזרו בתשובה, יחזרו בתשובה. אנחנו נתפלל שכל אחד במפה הפוליטית יפתח את העיניים, כי עכשיו זה ההזדמנות שלו. נתנו את ההזדמנות, קחו, תראו, בבקשה, קחו. בבקשה, תראו. אני שמעתי זה... שיעור מדהים. אתה מסכים מה שאני אומר? אני, אם היינו בעולם פלורליסטי וחמוד ונחמד וירוק, הייתי אומר, וואלה, אנחנו צריכים את השמירה. הלוואי, בוא נראה. אני חושב... אבל בוא נוציא רגע, נשים את המשקפיים של האמת. אוקיי. ולפי השיעור שאני שמעתי, והוא זה משהו מדהים, כי הוא סידר את המלחמה באוקראינה לפי המגילה, המגילה, מגילת אסתר, שעכשיו אנחנו... אוקיי. מלאת סודות, אימא לב ואבא לב. מהממת. והוא אמר, שימו לב לדבר המדהים, איך אלוהים קיבץ בממשלה הזאת את כל האנשים שחושבים אותו דבר, את כל הקו מחשבה שלהם, כאילו, אני יכול לקרוא לזה שני צדדים, אתה מבין, חושך ואור, הוא סידר את החושך במקום אחד, תשימו לב, תסתכלו. כדי, בשביל מה? כדי שאנשים פה יתעוררו ויבינו, חבר'ה, קדימה. שנדעת האמת, מי איפה נמצא. הוא עוד אומר שהקורונה... גם כן הביאה אנשים לפתוח את העיניים. ברור. ואוקראינה, קורונה אוקראינה. נכון. אין שם סתם, זה לא סתם. תתעוררו, תפתחו את העיניים. ואני אומר פה לכל חילוני וחילוני, הרי לא משנה שאנחנו קוראים לזה חילוני, אין למעלה חילוני, יש יהודי לא יהודי. אני לפעמים... אני גם לא אוהב, אבל יש את המושג, יש את המושג הזה. דתי יותר דתי, פחות יהודי. לא צריך חילוני. אתה צודק שאתה לא אוהב, אבל יש את המושג הזה. ואני אומר לך שהמון המון פתחו את העיניים, המון חברים שלי פתחו את העיניים. באמת? כן, הרבה. יש לך מהחבר'ה המוזיקאים בברנצ'ה שכאילו קצת לאט לאט. אצלי בלהקה לאט לאט עברו צד. לאיזה צד? אתה אמת, לצד ימין? אז אצלנו בלהקה ובכלל בכללית, אני יכול להגיד לך, במוזיקה המזרחית בכללית, כולם בצד הימין. אני לא יודע אם מרשים לנו לדבר פה על פוליטיקה, אבל לא. אני לא אכפת לי, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, אני תמיד מדבר מה שאני רוצה. אתם יכולים לחוק, לסדר, מה שאתם רוצים. לא, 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 ימחקו, אצלנו לא. הלוואי, אבל אני אומר, אצלנו במוזיקה המזרחית, ים תיכונית בעצם, אתה לא תמצא מישהו שחלילה לא מאמין באלוהים, או לא עושה קידוש, או לא מניח תפילין, אין דבר כזה. כולם בצד הזה. מה כן אני יכול להגיד לך? שאני ממש ממש רוצה להמליץ, איפה המצלמה? זאתי? זאת המצלמה שלנו. אני רוצה ממש להמליץ לאנשים שהם בעצם עוד לא קיבלו את התאורה הזאת בלב. חבר'ה, תעצרו שנייה את כל החיים שלכם. תנו צ'אנס גם לתורה, גם לרוחניות, ואתם תגלו עולם כזה מדהים. אי אפשר להסביר את זה אפילו. זה אטמוספירה אחרת. מי שחי חיי תורה זה אטמוספירה אחרת. אני אומר לך, אני נמצא גם פה וגם פה, מצורך העבודה שלי. ואני נלחם בשיניים כל הזמן, כל הזמן, ללכת לכיוון התורה. כל הזדמנות מדהים. שיש לי, אני לומד מסכת ברכות, אני הולך לשיעורים, אני עושה המון המון דברים, ואני רוצה להגיד לך שזה
היתת שלי. תקשיבו. זה היתת שלי. תקשיבו. זאת האמת. כן. תקשיבו. ואני ממליץ לכם את זה. חבר'ה, יש לנו פעם בשבוע שיעור אומנים. ממש, דני שטג, דני שטג עושה לנו את השיעור. ואלוש. הוא גם כבר מזה, אביב, וואי. אביב כולם ממש, וזה שיעור מדהים. אז אנחנו בדרך הנכונה עם ככה. אם האומנים שלנו, אנשים שהם כל כך מיוחדים בעם ישראל, לאט לאט, נו, מה אנחנו צריכים יותר מזה? אנחנו במקום מצוין, אבל הייתי רוצה... אתה קרן אור, אתה יודע? באמת אני אומר לך. אתה קרן אור, כן, כן. טוב? כן. אבל אני רוצה להגיד לך שאני פשוט, זה לא עניין של קרן אור כמו שאני כבר הרבה הרבה שנים אחורה, אני רואה את האמת. אני רואה את האמת מול העיניים. אני יודע איפה המקום הנכון ואיפה המקום הלא נכון. ואתה יודע מה? לצערי, מי שעדיין לא רואה את הדבר הזה, יש לו עיוורון מלמעלה. פשוט אז, לא, אז סוגרים אותו, אתה לא יודע למה. בוא נלמד מאשתו של רבי מאיר. היה יום האישה לא מזמן, להצים את ה... אשתו של רבי מאיר, תקשיב, היא אמרה לבעלה, תתפלל, וזה מה שנעשה. נתפלל שאחינו היהודים, מכל המקומות, אנחנו לא חושבים שהם רעים. אני חושב שאין להם הבנה. אני חושב משהו אחר. נתפלל שיפתחו להם העיניים. הלוואי שיפתחו להם העיניים. הלוואי שיפתחו להם העיניים. וזה נתפלל שישנו את ה... הלוואי, אמן. אבל יש גם להסתכל על הדבר הזה, על צד מסוים שביציאת מצרים, גם באו איתנו הרבה ערב רב. ואנחנו לא נביאים ולא משיח. נכון. ואנחנו לא יודעים מי אין לו שורש, אז מסכנים, אולי אנחנו סתם מאשימים אותם. אתה מבין? יש אנשים עם שורש, לא נכון. בוא תשב לידי. אני ככה רואה את זה. תביא את הכיסא. בוא נה, סוף סוף. אתה אמרת מה שאני מפחד להגיד. אני לא, זאת... אני רוצה את אותו שיר. אני לא אומר מי ערב רב ומי לא, אבל יצאו איתנו ערב רב? זה שובדות? יצאו. אז זהו. כן. עוד פעם אני רוצה, בוא. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מי האדם, איזה נסיך אתה. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מי האדם. תודה לכם צופים יקרים, היינו בעוד תוכנית מצוינת וחשובה. כמה כותרות אפשר להשיג מהדברים הנפלאים שעדי אמר. באמת חיזקת גם אותי. אז אני רוצה להגיד לך שמאוד נהניתי. תודה. מאוד חשוב לדבר על האמת. מאוד חשוב שבאמת עם ישראל ככה לקראת החגים. הלוואי, ככה נראה את האור ונשמח. ואני מאוד מאמין שאוטוטו המשיח בוא יצא. בעזרת השם. תודה רבה. שיהיה לכם חג שמח. חג גאולה. חג שמח. חג של פקיחת עיניים. חג של לימוד תורה. אמן. נסיך אתה. בוא נעתה.